בוקר טוב, קוראים לי ניר קפלושניק ואני מנכ"ל איגוד האינטרנט הישראלי. אני רוצה להודות לנאורה שיושבת פה על הארגון של המפגש המדהים הזה. ואתם תכירו תכף את דוקטור אלון אסגל שהוא הנשיא של איגוד האינטרנט ואת עינב גלילי שהיא המרצה שלנו להיום. תודה רבה. קצת על איגוד האינטרנט, אני חייב לעשות קצת פרומושן כי אני לא בטוח שכולם מכירים את איגוד האינטרנט ומה אנחנו עושים ואיך אנחנו בנויים. אז שמתי שקף פה בעצם של המבנה הארגוני שלנו, ובעצם אני רוצה להסביר לכם איך אנחנו עובדים. בעצם איגוד האינטרנט הישראלי הוא עמותה שהוקמה לפני כ-20 שנה ופועלת לטובת האינטרנט במדינת ישראל. המבנה שלנו הוא בעצם שני רגליים עיקריות. אחד זה הרגל התשתיתית, שסביר להניח שכולם מכירים אותה, זה אותה רגל שמנהלת את המרשם, את כל אותם דומיינים שנגמרים ב.il. אתם בטח מכירים את זה, כל אותם דומיינים שנגמרים ב.il מנוהלים אצלנו. בעצם נרשמים, מופצים, ודואגים להם שלא יקרה להם כלום, זה אצלנו. הפעילות השנייה של אותה רגל תשתיתית זה מחלף האינטרנט הישראלי, ה-IAX, כל התעבורה הישראלית שעוברת בין ספקי האינטרנט עוברת דרכנו כיום, ובעצם לא מנותבת כמו שהיה בעבר, מנותבת דרך ארצות הברית וחוזרת לישראל. זה הפעולות התשתיתיות שאיגוד האינטרנט עושה. מצד שני יש לנו את הרגל החברתית, שברגל הזאת אנחנו מנסים ליצור העברה של ידע לציבור הרחב. העברה של ידע שקשור באינטרנט. ואנחנו שם מחולקים שוב למספר פעילויות. הפעילות שעכשיו מארחת אתכם זה הפעילות האקדמית שלנו, פעילות שנקראת האקדמיה לאינטרנט, ובעצם אנחנו משתדלים להביא מפגשים מסוג כזה שיביאו את הידע המתקדם לאנשים שזה מעניין אותם בקהילה. הפעילות השנייה זה פעילות קו התמיכה שמופיעה כאן, וזה בעצם מרכז לגלישה נבונה. יש לנו קו חם ויש לנו פעילויות משיקות עם גופים כמו שנאב אם אתם מכירים ועמותות אחרות לטובת גלישה נבונה. אנחנו העלינו קמפיין עכשיו לטלוויזיה שבעצם נותן להורים, בעקבות זה שהילדים יצאו לחופש עכשיו, אפשרות לפנות למישהו בטלפון ולדבר איתו על הבעיות כגון חרמות שעושים על הילדים, כגון גניבת זהויות ונושאים כאלו. הפעילות האחרונה שהייתי רוצה לדבר עליה זה כל הנושא של רגולציה וממשל. אתם יודעים, באינטרנט עצמה אין משילות, והממשלה לא בדיוק מתערבת בנושאים האלו. יזום של חוק הספאם, שאתם בטח מכירים אותו, יזום של איגוד האינטרנט, ועוד פעילות כזאת או אחרת. היה לנו לא מזמן עתירה מאוד גדולה נגד משטרת ישראל, שהייתה סוגרת אתרים, הייתה מתקשרת ל-ISPs ואומרת, האתר הזה נראה לנו שהוא עוסק בהימורים, אז תסגרו אותו. עכשיו, זה אולי יכול להיות במדינות אפלות, זה לא אצלנו, ואנחנו פנינו לבגץ והרמנו עתירה מאוד גדולה שהמשטרה צריכה להתנהג בדיוק כמו שהיא רוצה לסגור אתר פיזי. היא בעצם צריכה לפנות לשופט, להציג את הראיות, לקבל צו של שופט, ואז על הכיפק, אם זה באמת אתר הימורים, שיסגרו אותו. וזכינו בעתירה הזאת לא מזמן, לפני סדר גודל של חודשיים, וזה הייתה הצלחה מאוד גדולה. אני לא רוצה להאריך יותר, יש לנו אתר, אתם מוזמנים לבקר באתר, ואני מזמין עכשיו לברך את אלון. האינטרנט מגיע לכולנו.